אז שלום לכולם, היום בסרטון אני הולך לעשות ביקורת על העונה השנייה של לוקי. בואו נתחיל. בקצרה, לוקי היא הסדרה הכי טובה של מארוול. אני ממש ממליץ לכם ללכת לראות את הסדרה לפני שאתם צופים בביקורת, כי הביקורת מכילה ספוילרים. עכשיו הגיע הזמן לביקורת על העונה השנייה, שתעשה כל פרק בפני עצמו. רק לפני שאני ממשיך, אני רוצה לבקש מכם להירשם לערוץ, לעקוב אחרי באינסטגרם ולשים לייק לסרטון הזה. בואו נמשיך. הפרק הראשון נקרא אורבורס, הוא מציג לנו דמות חדשה בשם אורבורס, או בקיצור OB. בנוסף אנחנו נחשפים לתופעה שמשפיעה על לוקי, תופעה בשם טיים סליפינג, מה שאומר שלוקי נוסע בין העבר להווה בלי שליטה. הפרק הראשון היה מעניין, מצחיק ומסופר טוב, והוא מקבל ציון של 8.5 מתוך 10. אני לא זוכר הרבה מהפרק השני, אני כן זוכר שלא כל כך התחברתי אליו, הוא הטיפה משעמם, עדיין עבד לא רע, והוא מקבל ציון של 6 מתוך 10. הפרק השלישי נקרא 1893, בפרק הזה אנחנו פוגשים את ויקטור טיימלי, שהוא וריאנט של ההוא שנשאר. אם נשים לרגע בצד את כל העניינים המשפטיים סביב ג'ונתן מייג'רס, הוא שחקן נהדר ומרגישים את זה גם עם ההוא שנשאר וגם עם ויקטור טיימלי. הפרק הזה מושקע ברמות מבחינה ויזואלית, אבל הוא היה טיפה מבלבל ולא מובן. הפרק הזה מקבל ציון של 7.5 מתוך 10. הפרק הרביעי היה כמעט אותו הדבר מבחינתי, ורנסלר הייתה דמות מעצבנת אפילו יותר מהרגיל בפרק הזה. מה שכן, זה היה הפרק שבו הכי אהבתי את מיס מינטס, והפרק הזה מקבל 7 מתוך 10. בפרק החמישי והלפני האחרון יש עלייה ברמה של הפרקים. הפרק היה הרבה יותר מעניין, הרבה יותר מושקע והרבה יותר מגניב. בפרק הזה, אחרי הגישרון החרוץ של לוקי עם הנול, לוקי נודד בהסתעפויות כדי להרכיב מחדש את הצוות שיציל את ה-TVA. ובסוף המעולה של הפרק הזה, לוקי מצליח לשלוט בטיים סליפינג, והפרק הזה מקבל ציון של 9 מתוך 10. הגענו לפינאלה, אל הפרק סיום הגדול, סיום המדהים של העונה. הפרק הזה מראים לנו את היכולת העצומה של המסע בזמן. בפרק הזה, לוקי חוזר אלפי, אם לא מיליוני פעמים אחורה בזמן, כדי לנסות לגרום לנול לעבוד, ובכל זאת כל פעם מחדש הוא נכשל. עד שהוא מחליט לנסוע למקור הבעיה, אל הקרב עם ההוא שנשאר. שם, ההוא שנשאר מספר לו שכל זה חלק מהתוכנית שלו, ושאי אפשר להרחיב את הטבעות של הנול, מהסיבה הפשוטה שהנול לא יכול להכיל את המולטיברס, כי שום דבר לא יכול להכיל אין סוף צירי זמן. שום דבר לא יכול להכיל אין סוף. אז לוקי מבין מה הוא צריך לעשות. הוא שובר את הנול, משחרר את המולטיברס, והופך להיות האחד ששולט בו. זה היה הפרק הכי טוב של העונה, הוא היה מעניין ומותח, מלא משחקים של מסע בזמן, שזה משהו שאני מאוד אוהב, אפקטים מדהימים, בעיקר בסוף הפרק. הפרק הזה מקבל 9.5 מתוך 10. סיבה עיקרית שזה לא 10 מתוך 10, היא שהפרק האחרון לא יכול להיחשב מושלם, אם הדרך שנעשתה אליו לא הייתה מושלמת, והפרקים שלפניו לא היו הכי טובים. עכשיו, התפקיד של ה-TVA הוא לצוד את כל הווריאנטים של ההוא שנשאר. אז זה היה הסרטון להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם. שימו לייק, סאב, תעקבו אחרי באינסטגרם, ויאללה, ביי.